טוב לכולם, ברוכים הבאים למועדון המשקיעים. אני שלמה קופר, אנחנו בתחילת השבוע, 23 בנובמבר 2014, ואנחנו רגע לפני פתיחת השבוע על קו הזינוק. המטרה שלנו כאן במועדון המשקיעים, כמו כל ערב, לחשוף כל הזדמנות אפשרית בוול סטריט, להפוך כל אבן, כדי בעצם למצוא את ההזדמנויות הטובות ביותר. אז זה מה שאנחנו נעשה במהלך השעה הקרובה, ויש לנו תוכן נהדר עבורכם, אז אני, כיף לי לראות את כולכם. כולכם כבר מוזמנים להוריד מכפתור הדוקיומנטס, ספריית המסמכים המשותפים שלנו, את מדד מגמות 50 המעודכן, שכולל את 50 המניות הטובות ביותר, שמציגות לא רק תנועה טכנית יוצאת דופן על הגרף, אלא גם נהנות מביצועים פונדמנטליים טובים. אתם מוזמנים להוריד את דוח מועדון המשקיעים השבועי, אנחנו קצת נדבר אליו, וכמובן להתעדכן בתיק מועדון המשקיעים. אנחנו במהלך הערב הקרוב הולכים לדבר על כמה דברים מאוד מאוד מעניינים. אנחנו הולכים כמובן לנתח את השבוע האחרון, לראות איך אסיה בעצם גררה את כל השוק מתחילתו ועד סופו. זה היה יפן בפתיחת השבוע שעבר שהורידה את השוק למטה, וזו הייתה סין מהמזרח הרחוק שבעצם הרימה את השוק לקראת השבוע האחרון. אנחנו בעצם נרצה לראות את התנועה התוך יומית, ונדבר היום קצת יותר, נשים דגש על התנועה התוך יומית לטובת הדיי טריידרס שנמצאים כאן. אנחנו גם נראה אולי איך זה נכון לסחור בגפים בשוק, ואני אראה לכם איזשהו מסחר בגפים שאני עושה, אני אראה לכם את החשבון מסחר שלי. אנחנו נראה כיצד מדד ה-S&P 500 מבחינת התהליך, התנועה התוך יומית, כיצד הוא נסחר במחירות החיסול בחודשים ספטמבר ואוקטובר, עד לנקודה שבה, הנה אנחנו הכרזנו, השוק הגיע לתחתית, משם השוק לא מפסיק לעלות למעלה, ואז אנחנו נראה כיצד התנועה התוך יומית נעשתה, על הגרף התוך יומי מה-15 לאוקטובר, ועד בעצם סיום השבוע האחרון. השבוע האחרון למעשה סוגר ונועל שבוע חמישי רצוף של עליות. מי בכלל האמין שאנחנו נהיה כאן בנקודה הזאת, כשאנחנו דיברנו על התחתית לפני 5 שבועות. אנחנו גם נשאל את השאלה, 5 שבועות של עליות ברציפות, האם יש בכלל סיכוי לחשוב על שבוע שישי של עליות, או מדובר בחלומות באספמיה? וזה כמובן משהו שמציק לכל אחד מאיתנו, האם השוק מתוח מדי, האם השוק הלך רחוק מדי, בזמן קצר מדי. ננסה לתת לזה הבנה ואיזשהו הבנה ותובנה מהצד הסטטיסטי, מהצד של האנליזה, ולא מהצד של תחושות הבטן. אנחנו יודעים בדרך כלל שהרגשות עבורנו כסוחרים ומשקיעים זה אחד האויבים הגדולים שלנו. אנחנו כמו כל שבוע נכין את משטח העבודה שלנו לשבוע שעבר, לשבוע הקרוב. אנחנו נסתכל על לוח התוצאות הכלכלי בשבוע שעבר, להבין קצת על גבי העוצמות או החולשות במפה הפונדמנטלית, נסתכל מהם הנתונים החשובים ביותר לשבוע הקרוב. כמובן אנחנו נכין לנו תוכנית הפעולה לשבוע הקרוב, המניות החשובות המעניינות שיש בהם דיווחים שצריך להתמקד בהם, ושם אנחנו נוכל למצוא הזדמנויות בשבוע הקרוב. יהיה לנו זמן, אנחנו קצת נראה כיצד המניות שקשורות לסחורות בעצם נסחרות, גם לאורך העליות בשנים האחרונות, גם לאורך המפלה של השנה שנתיים האחרונות. ננדוד קצת לבורסת אוסטרליה לראות מה קורה שם, זו בורסה שמאוד רגישה לכל התנועות במחירי הסחורות. יהיה לנו זמן, ולזה אנחנו נרצה להגיע, להתמקד טיפה מה הולך לקרות בשבוע הקרוב. אנחנו נסתכל על העונתיות של וול סטריט בשבוע חג ההודיה, אנחנו הולכים לקראת שבוע מסחר מקוצר בשבוע הקרוב, ביום חמישי אין מסחר בכלל, בורסות ארצות הברית סגורות לרגל חג ההודיה, יום שישי חצי מסחר בלבד. מה זה אומר מבחינת התשואות של מדד ה-S&P 500, בשבוע המיוחד הזה, ואנחנו גם קצת נתייחס למניות שאנחנו העלינו בשבועות האחרונים. ביקשו מן התייחסות האם לאור העליות האחרונות כדאי לבצע איזה שהם שינויים בהחזקות שלנו פה במועדון המשקיעים, באליבאבא, ב-BMY, ב-RCL, במניית יהוא שרבים מאיתנו מחזיקים. אז ננסה גם לתת לזה את המשקל. הרבה דברים לפנינו, אז אנחנו מתחילים. ראשית כל, בואו נשים לנו כאן את הגרף של ה-S&P 500, הנה גרף הספיי שעוקב אחרי מדד ה-S&P 500, אז חג ההודיה
בעצם נפתח, מגיע ביום חמישי, מיד לאחריו הבלק פריידי, יום שישי השחור. הוא נקרא יום שישי השחור לא בגלל שמשהו שחור משחור קורה בו, זה לא מילה עוקצנית, זה לא מילה שמעידה על משהו רע, אלא להפך, השחור מציין בעצם את הדיו השחורה שמודפסת על כל החשבוניות בקופות הרושמות של החברות הקמעונאיות. אנחנו בשבוע שעבר התייחסנו לעומק כיצד החברות הקמעונאיות, כיצד המניות של החברות הקמעונאיות נסחרות שבועיים לפני חג ההודעה וכיצד הן נסחרות לאחר חג ההודעה. אנחנו יודעים שתקופת הקניות לחגים בעצם נמתחת מחג ההודעה, Thanksgiving Day, ועד הקריסמס. אז מי שככה רוצה לעבור פעם נוספת על כל האנליזה שאנחנו עשינו והקדשנו את מועדון המשקיעים הקודם, ולשם כך אתם כמובן מוזמנים להפעיל את ההקלטה פעם נוספת, יש לכם גם את המצגת עם כל האנליזה אצלכם באימייל. אז חג ההודעה מגיע השבוע, והמשקיעים בשוקי המניות כמובן צריכים להודות על העליות החדות שנרשמו בשבועות האחרונים בשווקים, ולמעשה גם הרווחים שנרשמו בתיקי ההשקעות שלהם. בסך הכל אנחנו מדברים על עליות חדות מאוד של 13.5% מהשפל שנרשם כאן ב-15 לאוקטובר. ואתם יודעים, ועכשיו כרגיל עולה מפלס החששות, עכשיו שהשוק פה חזרה למעלה בשיא כל הזמנים, יום שישי קיבלנו פה קפיצה בפתיחה לשיא 45 במספרו מתחילת השנה, והשאלה עכשיו האם השוק הלך מהר מדי, חזק מדי, בזמן קצר מדי, וכבר יש לא מעט מנהלי השקעות גדולים שמפרסמים במהלך סוף השבוע הזה תחזיות זהירות מאוד, ועל זה גם שמנו דגש מסוים בדוחות שלנו. מראשית כל, ציינו את כלכלני סיטי גרופ. כלכלני סיטי גרופ מציינים ביום חמישי שהשוק נמצא על סף אפוריה, מה שגורם לנו, לכלכלני סיטי גרופ, אני מצטט, להיות הרבה יותר זהירים. אבל גם בנק השקעות גולדמן זקס, הוא שם בעצם האסטרטג המניות הראשי של גולדמן זקס, טוען שמדד ה-S&P 500 יעלה בסך הכל ב-1.8% בשנה הבאה לרמה של 2,100 נקודות, כלומר הוא חושב שהסיכוי שנראה שנה חזקה של עליות בשנה הבאה קרובה לאפס, מצד הסיבה שהנה אחרי עליות של 30% בשנה שעברה, שנת 2013, שנת 2014 גם מדפיסה לנו רווחים נהדרים, רווחים דו ספרתיים, תשואה דו ספרתית של 13%, ויהיה קשה לשוק להמשיך בקצב מהיר למעלה. אז זה כבר נותן לנו קצת חששות, אבל בואו נתחיל בעצם מההתחלה, לפני שאנחנו ננסה להבין באמת לאן שוק המניות הולך, קודם כל מה היה לנו. אז בשבוע האחרון קודם כל סקירה מהירה של המדדים, ה-S&P מסיים את השבוע בעליות של 1.2%, הנאסדק, הקיו-קיו-קיו מסיים בעליות של 0.6%, שימו לב לתשואות מתחילת השנה, יש לנו פה את הנפט, הנפט גם הצליח לעשות ריבאונד של 0.87% בשבוע האחרון, גם טענתי במועדון המשקיעים האחרון של השבוע שעבר, שאני חושב שלפחות לעת עתה בטווחים הקצרים אנחנו רואים את הנפט מגיע לאיזשהו תחתית, המלצתי גם להתחיל לחפש הזדמנויות במניות האנרגיה, ואני חושב שמניות האנרגיה יכולות להיות טובות, יכולות לתת תשואות טובות למשקיעים, למי שיחפש לקחת את הריבאונד במניות האלו בתקופה הקרובה, אלה מניות שנמחצו לעתים ב-40% ו-50%, עדיין אנחנו רואים שהנפט מתחילת השנה רושם ירידות של יותר מ-17%, הזהב בשבוע האחרון גם מסיים בעליות של 0.8%, מתחילת השנה הוא פחות או יותר מאופס, לא עשה שום דבר, והדולר ממשיך לעלות 0.9% בשבוע האחרון, מה שמביא את התשואה על הדולר, ה-UUP, תעודת הסל שעוקבת אחרי הדולר אינדקס, ל-9% מתחילת השנה. השבוע התחיל ונגמר עם חדשות באסיה. אני רוצה לקחת אתכם לרגע לתחילת השבוע שעבר, ולפני פתיחת שבוע המסחר האחרון, יפן, איזו הייתה ששחררה את נתוני הצמיחה שלה לרבעון השלישי, זה קרה ביום ראשון בלילה, הכלכלנים ציפרו שם לריבאונד בצמיחה ולהתאוששות משמעותית. אני רק רוצה להזכיר לכם שברבעון השני של השנה, יפן התכווצה ב-7.3%, זה הרבה הרבה מאוד. הפעם הכלכלנים רצו לראות צמיחה של 2.2%, כמובן בתיאום משנתי, בנתוני התמ"ג, התוצר המקומי הגולמי של יפן, לרבעון השלישי.
בפועל יפן הפתיעה, אבל הפתיעה לרעה, היא הכזיבה את כולם כשהיא מדווחת בפתיחת השבוע, ממש לפני שבוע, על עוד רבעון של התכווצות, הפעם ירידה של 1.6% בפעילות הכלכלית, וכמובן אחוזים עתידים בארצות הברית נכנסו למצב של מחירות חיסול על רקע הידיעות האלו. בואו נעבור לגרף ה-30 דקות, ככה שאנחנו נוכל לראות איך בעצם נפתח השבוע האחרון. אוקיי? פה אנחנו רוצים את גרף ה-30 דקות, והנה אנחנו עוברים פה ליום שני, והנה אנחנו מתחילים בעצם בירידות שערים ישירות על הממוצע הנע, שאתם יודעים כבר מי שהייתי במועדון לדקלם, הממוצע הנע לחמישה ימים על גרף ה-30 דקות. אבל פעם נוספת אנחנו בעצם מהר מאוד, למרות הירידות האלו, למרות מצב הכוננות למחירות חיסול, בדיוק כפי שקרה לא אחת לאחרונה, מהר מאוד המשקיעים מנערים הכתפיים שלהם את החדשות האלו, ודוחפים את המדדים לעליות, מסיבה מאוד מאוד פשוטה, מבינים שמה שקורה ביפן זה לא מה שקורה בארצות הברית, החולשה של יפן זה לא החולשה של ארצות הברית, העוצמה של מדינות אחרות זה לא העוצמה של ארצות הברית, ולכן זה פחות שייך, יפן גם לא הייתה איזשהו דרייבר רציני לכל העליות בשנים האחרונות, ולכן מהר מאוד אנחנו רואים תמיכה על הממוצע לחמישה ימים, גם תוך יומי, פעם נוספת ניסינו להגיע לשם, אבל קיבלנו באונס למעלה, זה קרה עוד כמה פעמים במהלך השבוע, גם ביום רביעי וגם ביום חמישי, אנחנו מקבלים פה תמיכה על הממוצע לחמישה ימים, שהדבר החשוב יותר, הוא נסחר בזווית של עלייה, ולכן אנחנו בעצם כל פגישה עם הממוצע נע לחמישה ימים על גרף ה-30 דקות, אנחנו בטווחים הקצרים, אנחנו בעצם יכולים לקנות, אנחנו יכולים לקנות אותו. למרות שצמיחה שלילית זה כמובן אירוע שלילי ליפן, יפן, הכלכלה מספר 3 בעולם, היא לא הייתה מנוע של צמיחה גלובלית לאחר המשבר הפיננסי האחרון. כפי שאגב אפשר לראות על הגרף שלנו פה, זה גרף ה-GDP של יפן מאז 2005, ואפשר לראות בצורה מאוד מאוד ברורה, כולם ציפו ל-2.2% של עלייה, בפועל קיבלנו מינוס 1.6%, אבל זה לא פעם ראשונה ש... כלכלת יפן בעצם מתנסה בטריטוריה שלילית של התכווצות הכלכלה, למעשה זו הפעם הרביעית בתקופה שלאחר המשבר הכלכלי האחרון. למרות אבל שחדשות שליליות מאסיה יצאו במהלך השבוע, חדשות שוריות הם אלה שסגרו את השבוע, סין ביום חמישי בלילה מפתיעה את כולם, היא החליטה להוריד את הריבית ב-0.4% מרמה של 6% לרמה של 5.6%. זו אגב הפעם הראשונה שבה הבנק המרכזי של סין חותך את הריבית יותר משנתיים, ויותר מכך גם מדובר בהורדת הריבית הגדולה ביותר מאז נובמבר 2008. החדשות האלו תשלבו אותם יחד עם מריו דרגי שאומר לכל אירופה ולכל העולם הפיננסי, שהמחויבות שלו להעברת הכלכלה האירופאית היא מוחלטת, והוא הולך לעשות הכל כולל הכל, הוא ינקוט בכל מהלך אפשרי תוך שימוש בכלים לא קונבנציונליים כדי להושש את אירופה, וכל זה שולח בעצם את החוזים העתידיים וגם את השוק לעליות חדות בפתיחת המסחר של יום שישי, ולמעשה זה מוביל את מדד ה-S&P 500 לסגירה של שבוע חמישי של עליות. אנחנו עוד נחזור לגרף ה-30 דקות או אפילו לגרף ה-5 דקות, אבל בואו נעבור לרגע לגרף השבועי. בואו נעבור כאן לגרף השבועי. אוקיי? והנה אנחנו בעצם רואים פה חמישה שבועות של עליות. עכשיו, אני רוצה להחזיר אתכם חמישה שבועות אחורה, ואתם יודעים, לעולם אסור לזלזל במאמצים של אדם רעב להשיג מזון, ולעולם אסור לזלזל ברצון של המשקיעים להשיג תשואות בתיקי ההשקעות שלהם, בייחוד כאשר אין להם אלטרנטיבות. ולכן הירידה החדה במחצית הראשונה של אוקטובר הייתה צעד אחד אחורה כדי בעצם להשיג את התנופה שדרושה לקביעת שיאים חדשים. הנה אנחנו רואים על הגרף השבועי, ועוד פעם, אני פעם אחר פעם חוזר ואומר, בזמנים של מצוקה, בזמנים של פחד, בזמנים שיש אירועים משמעותיים, תמיד תעברו מהגרף היומי לגרף השבועי כדי לקבל את הספקטרום הנכון, כי הרבה פעמים הגרף היומי פשוט יבלבל אתכם. והנה אנחנו רואים כאן נר פטיש מאוד מאוד ברור על הגרף השבועי, מתבסס פה על הממוצע נע ל-50 שבועות, מאוד מאוד ברור שיש לנו פה באונס, שימו לב גם למחזור המסחר, לפני חמישה שבועות מתח,
לקחנו את כל הפרמטרים האלו, ובעצם השוק הודיע לנו, או סימן באותיות של קידוש לבנה, על יצירת תחתית מהותית, משם באמת השוק לא הסתכל לאחור יותר. אם אנחנו נעבור לגרף היומי, כרגע השוק מתוח, כשאני אומר השוק מתוח, זה לא בגלל שהוא השיג C45 במספרו מתחת השנה, אלא בגלל שהוא בורח לממוצעים הנעים. שימו לב שעכשיו נוצר מרחק גדול בין המחיר בו נסחר השוק, הספאי, לבין הממוצע נעל ל-20 יום, ובטח הממוצע נעל ל-50 יום וכן הלאה. ולכן כרגע אנחנו יכולים לצפות לאיזושהי תקופה של מימושי רווחים, כלומר אולי תיקון מחירים, אולי יותר סיכוי לאיזושהי קונסולידציית מחירים, חזרה לתוך טווח המסחר בין אזור $205 לאזור $200 כאן על הספאי. רמת ה-200 על תעודת הסל ספאי בעצם עשויה לשמש רמת תמיכה, מעבר להיותה של הרמה הזאת מספר עגול, הרי שבחודש ספטמבר היא שימשה רמה משמעותית של התנגדות מחירים, ככה שלצורך העניין שורטיסטים שלקחו בפעם השנייה כשהשוק הגיע לאזור ה-200, לקחו שורט, ושימו לב שכל מי שלקח שורט על הספאי, על השוק, באזור חודש ספטמבר, שיחק אותה ביג טיים, אז היו לא מעט שורטיסטים שניסו את מזלם פעם נוספת, הם עכשיו בעצם השוק ברח להם למעלה, והם ישמחו בעצם לסגור פוזיציה ולברוח בברייק איבן, אם השוק חוזר חזרה ל-200, זו הסיבה בעצם להחלפת התפקידים בין התנגדות מוקדמת יותר בחודש ספטמבר, לתמיכה אפשרית עכשיו באזור ה-200 נקודות. מעבר לזה, כמובן, הקונים שלקחו את הפריצה של ה-200 נקודות, עשו סיבוב יפה, הם עכשיו ירצו להוסיף כמות, וכל הקונים המעססים, כל הקונים המעססים שחשבו לקחת פריצה של ה-200, לא לקחת את הפריצה של ה-200, עד שהם קיבלו את ההבנה מה לעשות, השוק כבר ברח להם, הפעם הם כבר לא יעססו, הפעם הם ילחצו, פקודות כבר במערכת. זו בעצם כל שלושת הסיבות או שלושת הקבוצות שאחראים על הפיכת התפקידים של רמת התנגדות משמעותית קודמת, עכשיו לרמת תמיכה. תוסיפו לזה את הממוצע נע ל-50 יום, הממוצע נע לטווח הבינוני, שסגר את השבוע האחרון ב-199.5 נקודות, ואנחנו בעצם מקבלים את כל המרכיבים האפשריים לתמיכה משמעותית, ככה שגם אם אנחנו חושבים שהשוק הלך מהר למעלה, שהשוק מתוח, זה לא אומר שאנחנו צריכים לברוח מהר מאוד מהשוק, להפך. זה מוביל אותי בעצם לדבר כאן על שני דברים. אחד, קודם כל, מסחר בגפים שאני מהר מאוד רוצה ככה ללמד אתכם, כי אני חושב שזה כלי חשוב שכל סוחר יכול לקחת את זה אליו למסחר. אנחנו מקבלים את יום שישי עם כל החדשות מאירופה, עם כל החדשות מסין, אנחנו יודעים עוד לפני הפתיחה, הנה השוק הולך לפתוח בעלייה של 0.5% למעלה, זה היה אפילו 0.9% למעלה. מה שדייטריידר, מה שהדייטריידרס אוהבים לעשות, ומה שאני תמיד גם אומר לסוחרים שלי בחדר המסחר לעשות, הוא עכשיו לחכות לנר החמש דקות הראשון, התנועה של כל יום המסחר, המפתח לתנועה של כל תנועת המחירים ביום של גפ משמעותי. אגב, גפ משמעותי מבחינתי בספאי הוא כל יום שהשוק פותח ב-0.2% של תנועה שלילית או חיובית יחסית לסגירה של היום הקודם, כלומר כל פלוס 0.2 מינוס 0.2 ומעלה זאת תנועה משמעותית. עכשיו אני בוחן את נר החמש דקות הראשון, הוא הולך להיות נקודת מפתח, זה, אתם יכולים לקרוא לזה מבחינתי אם תרצו, הכדור בדולח לתנועה של כל היום, וזה מדהים. יש לנו הרי שתי אפשרויות בגאפ. גאפ יכול להיות גאפ אנד גו, זאת אומרת השוק מתחיל בגאפ, ומשם הוא לא הולך להסתכל אחורה, הוא רק ילך ויעלה, ילך ויעלה. דוגמה אגב לגאפ אנד גו, זו מניית WSM ביום חמישי, רק שנהיה באותו עמוד בספר ונדע כולנו מה זה גאפ אנד גו. הנה, מניה מתחילה בעצם בגאפ יחסית לסגירה של היום הקודם, ומשם רק הולכת למעלה. אוקיי, זה המשמעות של גאפ אנד גו. זה סיכוי אחד שאנחנו נראה את השוק מתחיל בגאפ ורק הולך למעלה. סיכוי שני, האלטרנטיבה השנייה, הוא שהגאפ הזה או הולך להיסגר או שחלקו הארי עומד להיסגר. זאת אומרת, המשקיעים רואים את השוק בפלוס 0.9%, הם התייחסו לכך לא כאל הזדמנות קנייה אלא כאל הזדמנות מכירה. הנה יש עכשיו שוק במחירים טובים ואנחנו בתור משקיעים רוצים לממש ולנצל את המחירים הגבוהים, הקונים מצד שני יפחדו להיכנס במחירים כל כך גבוהים, ואז אנחנו בעצם נראה את הגאפ
הפייד, זאת אומרת את הניסיון של השוק לסגור את הגאפ. נר החמש דקות הולך לתת לכם את כל ההבנה, האם זה הולך להיות גאפ אנד פיל או גאפ אנד גו, ונקודה מאוד מאוד חשובה שכולנו חייבים להבין. שוק בגאפ זה בעצם שוק שעכשיו קיבל מכה, ערעור בשיווי המשקל של השוק. יש עכשיו חדשות מהותיות שבעצם הולכות לחפש מחיר חדש לשוק, ולכן אחד הדברים שאנחנו יכולים לדעת, ללא קשר אם השוק הולך לגאפ אנד גו או גאפ אנד פיל, השוק לא ידרוך במקום, השוק לא יישאר במקום, השוק יחפש נקודת שיווי משקל חדשה, ולכן אנחנו כסוחרים לא יכולים להישאר אדישים לכך. שימו לב, אם נר החמש דקות הראשון בגאפ אפ הוא נר אדום, אוקיי? אז הוא נר אדום, אבל לא סתם נר אדום, נר שהוא בגודל שלו, ברנג' שלו, אני מודד את הטווח מחירים של הנר הראשון בין הגבוה לנמוך, גבוה יותר משמעותית, יחסית לנרות שאנחנו רואים שמאלה על הגרף, הנרות שהשוק ייצר ביום שעבר. והנר סוגר יחסית בקצה התחתון של טווח המחירים. לא נר גבוה והנר נסגר במחצית או בחלק העליון, אלא אנחנו רואים בעצם שהמוכרים שולטים בנר מהפתיחה עד הסגירה. המשמעות היא אחת, ברור לנו מאוד, שכרגע המשקיעים תופסים את המחירים כיקרים מדי, הקונים לכן לא מוכנים לקנות, אלא אם הם יקבלו הנחה, וההנחה מתבדלת בירידות, ומצד שני, המוכרים, שכבר מחזיק את השוק מהלילה הקודם, להוטים למכור, לנצל את המחירים הגבוהים, כדי לשים כסף בכיס. אנחנו במקרה הזה צריכים לפתוח בעמדה לשורט. אגב, אותו דבר קורה כאשר אנחנו מתחילים בגאפ דאון. בגאפ דאון גם יש לנו סיכוי לגאפ אנד גו או גאפ אנד פיל. השיטה הזאת עובדת עוד פעם, רק אם הגאפ הוא משמעותי, גאפ של לפחות 0.2% של תנועה בפתיחה לכל כיוון. במקרה הזה ביום חמישי קיבלנו בדיוק את המצב ההפוך. פתיחה שלילית של, היה פה מינוס 0.3% בפתיחה, והנה נר החמש דקות הראשון. עוד פעם, זה הולך להיות הנר של, נר הכוכב של כל היום. הנר הזה יכול לשאת על הכתפיים שלו תנועה של יום שלם. הנה יש לנו פה נר גדול, יפה, שנסגר יחסית בקצה העליון של טווח המחירים, יותר גדול, יותר גבוה, מרוב הנרות שאני רואה פה שמאלה, אני צריך לקנות את השוק הזה לאחר סיום נר החמש דקות. כמה זה אגב, אז באמת שוק המניות ירד ביום שישי, לאורך רוב יום המסחר. הנה ככה הצצה למה שאני עושה, במסחר שלי, והנה אנחנו יכולים לראות כאן מספר עסקאות שלקחתי, לקחת צילום מחשבון המסחר שלי בתוך יום המסחר, והנה הספי, אתם רואים כאן כמות של מינוס, כלומר לקחתי שורט כאן את הספי ב-207.39, בעסקאות האלו אגב אני לא ממהר לממש, יש לי הרבה מאוד אורך רוח וזמן, והנה אנחנו רואים כאן באמצע יום המסחר, אנחנו כבר ב-206.39, פסיק 83 עם רווח משמעותי בחשבון המסחר. אלברט שואל האם התיאוריה הזאת נכונה רק לספאי או גם עבור המניות? אז כן, זה גם נכון עבור המניות. הרי בסופו של דבר, הבה נזכור שהשוק לא נסחר באיזשהו וקום, השוק מייצג את מחירי המניות. וזו אגב הסיבה, שכאן בחשבון שלי, אתם רואים את FL ואתם רואים את GPS, החלקים האחרונים שנשארו לי שם בשורט, את GPS התחלתי אני חושב ב-1200, את FL התחלתי ב-700 או ב-800 מיליון, גם בשורט, גם כאן יש פה תנועות מאוד מאוד משמעותיות של רווחים. אגב, איפה אתם גם יכולים להיות יחד איתי באותה מניות? איך אתם יכולים לדעת לצורך העניין, אני רואה שהספאי מתחיל בירידות בנר מאוד מאוד משמעותי, מעבר לכך שאני נכנס לספאי, אני מחפש כסוחר בי הזדמנויות בשורטים כמו ב-FL ו-GPS. איך אני יכול לדעת ש-FL ו-GPS הולכות להיות מניות משמעותיות ביום המסחר? מאוד מאוד פשוט. תיגשו אליי לדף הפייסבוק שלי, וכל יום ויום אתם תראו את המניות החמות ליום המסחר הקרוב. אז בואו נעשה איזשהו ניסיון, ואני אחזיר חזרה עכשיו את המסך שלי, ובואו ניגש לי רגע לפייסבוק, ואם אתם עדיין לא חברים בדף הפייסבוק שלי, אז תמהרו לעשות את זה, כי יש כאן תכנים נהדרים שעולים כל יום ויום, אפשר ללחוץ כרגע קליק על הלינק שמופיע, facebook.com/shlomo.cooper, ופשוט להצטרף, תבקשו חברות, ואז כל יום ויום הפוסטים האלה יגיעו אליכם,
כל יום ויום אתם תמצאו כאן את עסקאות השבוע, דיווח על העסקאות מהשבועות הקודמים, כל יום ויום. כל יום בפתיחה, כמובן עולים כאן דיונים, כל מיני דיונים לאורך השבוע, והנה כל יום בבוקר, ומי שפה חבר שלי יודע את זה, חבר שלי בפייסבוק יודע את זה, עולים המניות על הרדאר. אוקיי, הנה, מניות על הרדאר, שימו לב, ותמיד במניות על הרדאר, אני כותב גם על המניות החמות וגם על ההנפקות של השבוע. עם סקירה קצרה, מה עומד להתרחש בתחילת השבוע, והנה אנחנו יכולים למצוא כאן את GME, ואת GPS, ואת FL, ואת INTU, והנה INTU, ואת RH, כולן היו נהדרות לשורט בפתיחת היום, היה והכרתם את התכונה של הספי לאחר גאפ משמעותי. אז זה ככה טכניקה קצרה שככה רציתי לשתף אתכם ולהביא לכם במסגרת כאן מועדון המשקיעים. אוקיי, בואו נחזור חזרה לעניינים שלנו. אוקיי, נתקדם קצת. והנה אנחנו עכשיו, יש לנו בטנק הדלק של השוק 5 שבועות רצופים של עליות. במהלך 5 השבועות האלו השוק צבר, כפי שהראינו, יותר מ9.5% של עליות. ואתם יודעים, ואפשר להגיד את זה בצורה אחרת, השוק למעשה אם הוא יושב על 13% מתחילת השנה, את מרבית העליות השנה הוא אסף בעצם ב5 השבועות האחרונים, וזה כמובן תנועה שהיא לא פחות ממדהימה. זה למעשה גם מסמן את העלייה החזקה ביותר במהלך של כל 5 שבועות רצופים מאז בכלל תחילת המהלך השורי שהחל במרץ 2009, ככה שהתנועה המדהימה שאנחנו ראינו ב5 השבועות האחרונים היא אכן מדהימה, לא רק בעובדה שיש לנו פה 5 שבועות של עליות, אלא במובן של כל רצף 5 שבועות, זה הרצף החזק ביותר. והטבלה שלפנינו אכן מראה את זה. הטבלה שלפנינו מראה בעצם את כל תשעת הרצפים של, בעצם היו 9 מקרים של רצף 5 שבועות של עליות כולל הנוכחי. הטבלה שלפנינו מראה את התאריכים של כל אחד ואחד מהרצפים האלו. והשאלה הגדולה שעומדת לפתחנו, וזוהי שאלה שמטרידה כל משקיע וסוחר בוול סטריט, האם 5 שבועות זה יותר מדי? האם השוק יותר מדי מתוח כרגע, ואם שבוע שישי של עליות לא בא בחשבון? הטבלה שלפנינו בעצם נותנת תשובה נהדרת על כך, ואל תסמכו על האינטואיציה שלכם, אל תסמכו על תחושות הבטן שלכם, כי הם לא עושים עבודה טובה בזה. אנליזה של מחשב, לראות נתונים שחור על גבי לבן, סטטיסטיקה, היא זו שללא משוא פנים נותנת לנו את התשובה הנכונה, שחור על גבי לבן. היא מראה לנו את כל אחד מהרצפים האלו, וקולט את התשואה של ה-S&P 500 בשבוע השישי. עכשיו, למרות שבהחלט ה-S&P זקוק לנשום קצת אוויר, לאחר 5 שבועות של טיפוס שערים, במרבית המקרים, 6 מתוך 9 המקרים, ה-S&P דווקא המשיך לרשום עליות גם בשבוע השישי. ככה שאם אתם חושבים ש5 שבועות של עליות ב-S&P הוא מרשים, אתם אפילו צריכים לחשוב על הדבר הבא. לא רק שבדרך כלל השבוע השישי סוגר בעליות, והנה אנחנו רואים שגם בממוצע העליות האלה הם כמעט 0.25% בשבוע הבא, במקרה שלנו השבוע של ה-Thanksgiving Day, תחשבו גם על הדבר הבא. עד כה השנה, ה-S&P, שימו לב ותבדקו אותי אחר כך על הגרף, ה-S&P לא רשם ירידות של יותר מ3 ימים רצופים, אוקיי? תעזבו אתכם מ5 שבועות רצופים של עליות. ה-S&P השנה ב-2014, מהראשון לינואר 2014, לא רשם ירידות רצופות של יותר מ3 ימים. יודעים אגב מתי הייתה הפעם האחרונה בשוק שבמשך שנה מלאה השוק לא ראה ירידות רצופות של 4 ימי מסחר או יותר? תנו לי מספר. תנו לי מספר, אני רוצה לראות אתכם רושמים. מתי לדעתכם הייתה הפעם האחרונה בה במשך שנה מלאה השוק לא ראה ירידות רצופות של 4 ימי מסחר או יותר? אוקיי, אז אני מתחיל פה לקבל כל מיני תשובות. אני אגיד לכם, אז אומרים לי 2009, 2006, יהודה כותב לי 2009, יוסף נותן לי פה 2009, גם אפי בדעה של 2009. יפה מאוד, סילבן. בול פגיעה, האמת שלא חשבתי שמישהו יגיע לזה, כי זה מדהים.
1928, אף פעם, אף פעם. אגב, למה 1928? הרבה פעמים אנחנו עושים אנליזות אחורה באמת עד 1928, כי זו השנה שבה מדד ה-S&P 500 הוקם, ושימו לב, אם אנחנו הולכים אחורה לשנת 1928, וזו אנליזה, לקחתי את המחשב שלי, נתתי לו לרוץ אחורה על כל הנתונים של ה-S&P 500 עד 1928, ה-S&P מעולם לא רשם רצף, מעולם לא הסתפק ברצף ירידות של יותר משלושה ימים. למעשה, תמיד, כמעט כל שנה בעצם, כל שנה עד היום, עד 2014, היו לנו לפחות רצף אחד בשנה של ארבעה ימי ירידות רצופים. זה לא קרה השנה, זה לא קרה ב-2014. ככה שאם, אלא אם כן הדובים, מכינים לנו איזושהי הפתעה ומסוגלים להוציא לפועל מזימת ירידות שכזו בסך הכל 26 ימי המסחר האחרונים שנותרו לנו עד סוף השנה, 2014 הולכת לרשום עוד שיא השנה, שיא בעצם של שנה שלא רשמה ירידות של שלושה ימים רצופים או יותר. מה זה אומר מבחינתנו? תכף אנחנו נגיע ללוח התוצאות הכלכלי, מה הולך להיות בשבוע חג ההודיה, מה הסטטיסטיקה של חג ההודיה, אם לצפות לעליות בשבוע השישי, והנה אנחנו רואים שעצם העובדה שמדובר בשבוע השישי, בחמישה שבועות של עליות, לא מונע, להפך, זה רק נותן לנו עוד אינדיקציה חיובית לכך שתהיה איזושהי נטייה לעליות שרים, אבל מה זה אומר מבחינת השקעות שאנחנו מחזיקים בהם כאן במועדון? והנה אנחנו יודעים, אנחנו מכירים את אליבאבא שאנחנו לקחנו לפני בערך חודשיים, כשהגיעה ל-85 דולר ב-29 לספטמבר, היא הייתה לנו כאן, אנחנו מכירים את, ועשתה כבר 34%, אנחנו מכירים את RCL שעשתה לנו תשואה של 19%, זה עוד לפני שבועיים, כי בינתיים התשואה הזאת אפילו גדלה, אנחנו מכירים את יאו, שעשינו עליה שיעור מאוד משמעותי כאן במועדון המשקיעים, בואו נעבור למניית יאו, לפני עוד ההנפקה של אליבאבא, אנחנו דיברנו עליה, על עליות מאוד מאוד מרשימות, לקחנו את הסביב ה-40 דולר, היום נסחרת ב-51 דולר, 20% פלוס בתקופה יחסית קצרה של חודשיים, והשאלה היא, מה לעשות עם כל ההשפעות האלו כרגע? האם השוק בעצם הלך רחוק מדי, האם כדאי לשים משהו בכיס או לא? אז אני כבר רוצה להגיד לכם שכל ההשקעות שבהם אנחנו נמצאים, אם זה יאו, אם זו אליבאבא, ויהו ואליבאבא כמובן קשורות אחת לשנייה, ואליבאבא אנחנו מ-85 דולר נמצאים בפנים, או אם זאת RCL, שם אנחנו מ-57 דולר נמצאים בפנים, ובשבוע שעבר, ביום שישי היא מגיעה ל-70 דולר. בכל המניות האלו, התחזית שלי, התחזית הכלכלית שאני נתתי בכל אחת מתוך המניות האלו, היא הרבה יותר גבוהה מהמחירים היום. אז האם שווה להיכנס במחירים האלו למי שלא נמצא? ממש ממש לא. האם כדאי למכור למי שנמצא? בוודאי שכן. אבל אנחנו רק רוצים לנצל את העליות החדות האחרונות כדי לשים משהו בכיס. אנחנו לא רוצים למכור פה את כל ההשקעה, אלא רק כמשקיעים פעילים לנצל את ההזדמנות שהשוק הלך למעלה ובצורה כל כך חזקה ומהירה, כדי להרגיש טוב, להרגיש נוח, לשים כסף בכיס קצת לקראת סוף השנה, ולחכות להזדמנות הכניסה הבאה. מה שאני מציע לעשות, דיברתי על זה גם במועדוני המשקיעים בעבר, לעבוד איך שמוסדים עובדים, מוסדים שמנהלים השקעות גדולות עובדים. הם לא קונים השקעה ואז מוכרים את כל ההשקעה, זה לא עובד בצורה הזאת. כסף גדול עובד סביב ליבת ההשקעה, כלומר, בית ההשקעות לצורך העניין מכין אנליזה מסוימת, שבתהליך הזרימה והחשיבה שלה דומה מאוד לדרך שבה אנחנו עושים את האנליזות כאן במועדון המשקיעים, ומחליטים לצורך העניין לקנות מניה כמו רויאל קרביאן קרוז, RCL, בגלל שמחירי הנפט יורדים ולכן חברת קרוזים, עכשיו אחת התשומות הגדולות ביותר שלה, שהעמיות שלה, שוטות הרי דלק, אחת התשומות שלה, אחת ההוצאות שלה, הולכות לרדת דרמטית, ומצד שני, עצם העובדה שאנחנו כצרכנים מתדלקים בתחנת הדלק, ועכשיו אנחנו, הדלק הוא עכשיו הרבה הרבה יותר זול, מה שאומר שנשארנו יותר כסף פנוי, את הכסף הזה אנחנו לא נפנה לחיסכון את הכסף הזה, אנחנו נפנה לצריכה, לצורך העין שדרוג של נופש, במקום לקחת נופש בבית מלון סטנדרטי, אנחנו נחפש ריזורטים קצת יותר יוקרתיים, כמו רויאל קרביאן קרוז, כמו לשוט לקריבים, וזה אמור מהבחינה הזאת גם להגדיל את צעד ההכנסות. זה היה ככה הרעיון הפונדמנטלי,
למה חיפשנו בכלל ללכת לתעשיית הקרוזים, ואחר כך אנחנו ניתחנו את שלושת החברות הגדולות שמובילות את כל תעשיית הקרוזים בארצות הברית, והחלטנו שארסיל זו המניה האטרקטיבית ביותר. עכשיו אנחנו נעבוד על ליבת ההשקעות, אנחנו נמכור חצי מהקמות ברמות האלו, לא צריך להיבהל, לא צריך לרוץ בפאניקה מחר, להתקשר לברוקר ולמכור הכל, ממש ממש לא, אלא בסבלנות, שבוע הבא נשים כסף בכיס, לקחת חלק מהקמות, עם כוונה להחזיר את הקמות הזאת במחירים נמוכים יותר, ואנחנו כאן כמובן כל שבוע נמצאים במועדון המשקיעים, ואנחנו נראה גם איך אנחנו עושים את זה. מהבחינה של מניות שאנחנו נמצאים כרגע בתיק מועדון המשקיעים, אני רק רוצה לחדד ולהזכיר, תיק מועדון המשקיעים כולל רק את המניות שנמצאות בסיקור השבועי, יש לנו בעצם את הדוח השבועי, את המניה השבועית, כל שבוע אנחנו עולים עם מניה אחת, אלה המניות שנמצאות כאן בתיק, מעבר לזה, למשקיעים יותר מתקדמים, אנחנו מעלים כמעט מדי שבוע רעיונות השקעה נוספים, וכמו אליבאבא, כמו ירו, כמו RCL, ואלה גם המניות שאנחנו ממשיכים לעקוב אחריהם בתוך מועדון המשקיעים. אז כרגע אנחנו נמצאים עם שלוש מניות בתיק, טסלה, MON ו-GILD. GILD זו מניה האחרונה שאנחנו נכנסנו אליה, הנה תאריך הכניסה לכל מניה ומניה, נכנסנו בשבוע שעבר, על גילד שהיא טיפה ירדה, אנחנו כרגע במינוס אחוז, MON וטסלה כרגע בעליות מרשימות של 6% ו-7%, יש לכם כאן כרגע נקודות הגנה מעודכנות לכל המניות האלו, עם הערות, המשיך החזקה בכל המניות האלו, מורידים את הדוח הזה שמתעדכן פעם בשבוע, מכפתור הדוקיומנטס, תיק מועדון המשקיעים, זה בעצם המסמך האחרון שנמצא לכם בעסקאות השבועיות, בכפתור הדוקיומנטס, כן, בספריית המסמכים המשותפים. מניות לשבוע הקרוב, אין עסקאות חדשות, כיוון שאנחנו 5 שבועות של סטרץ' של מתיחה למעלה, כיוון שזה שבוע חג הודיה, אנחנו לא מאמינים שיהיה נכון להיכנס לעסקאות חדשות, אז השבוע אין לנו עסקה חדשה, רק ממשיכים לנהל את העסקאות הנוכחיות. בואו נעבור מכאן, אוקיי, אני רוצה להמשיך הלאה, ונלך ללוח התוצאות הכלכלי לשבוע האחרון. אז השבוע האחרון כלל יומן עמוס, וכפי שניתן לראות ישר על לוח התוצאות הכלכלי, השבוע החל בעמדת חולשה, במובן של נתונים כלכליים בפועל, לעומת צפי האנליסטים, אנחנו רואים כאן יחסית הרבה מאוד אדום בתחילת השבוע, אבל זה השתפר לאורך השבוע, וכאשר הכל נאמר ונעשה, מתוך 17 דוחות כלכליים ששוחררו, 10 היו טובים מהצפי, 7 גרועים מהצפי, בתוך הדוחות האלו היו לנו גם קריאות חשובות על סקטור הייצור, סקטור הנדלן, ונתונים על האינפלציה, נתונים טובים על האינפלציה. זה שום דבר לעומת מה שהולך לקרות לנו בשבוע הקרוב, שבוע הקרוב לא רק יכלול את חג ההודיה ביום חמישי, שם לא יהיה מסחר, ואולי אנחנו היינו חושבים לצפות ליומן כלכלי שקט יותר, אבל זה בהחלט לא מה שמכין לנו השוק, להפך. מבול של דוחות כלכליים בזמן קצר מאוד למשקיעים להקל, כך שאפילו שהשבוע הקרוב שביום חמישי אין בו בכלל מסחר, וביום שישי רק חצי יום של מסחר, יש לנו יותר הודעות כלכליות מהשבוע שעבר. הדוחות גם יהיו חשובים מאוד, ויכללו את ה-GDP, הנה הצמיחה של המשק האמריקני, לרבעון השלישי של השנה שיפורסם ביום שלישי, תביעות האבטלה, ההכנסה וההוצאה הפרטית של הצרכנים, ומחירות הבתים החדשים, כולם מנוכזים ליום רביעי, אז יש כאן הרבה מאוד הודעות כלכליות להסתכל עליהם. בואו גם נסתכל איזה מניות הולכות לתפוס את מירב ותשומת הלב, וכרגע, כאשר מדד הדאו ג'ונס, ה-S&P והנסדק מטפסים אל על ביום שישי, אני כבר אומר, השטח הוא לא ברור, ועוד פעם, הסיבות לעליות היו סין ואירופה, חייבים לזכור את זה. גם כשאני ביום שישי לוקח שורט על הספי, פעם נוספת נחזור ונראה את השורט, אני ברמה הפונדמנטלית, ואני כסוחר יומי, יש לי גם צד של ניתוח פונדמנטלי. אני יודע שהעליות בתחילת היום לא קשורות ישירות לארצות הברית, אלא קשורות לעוצמות אחרות במקומות אחרים בעולם. החולשה של אירופה וסין היא לא החולשה של אמריקה, העוצמות שלהם היא לא העוצמה של אמריקה. זו בדיוק הזה
הסיבה מדוע השוק פתח בגאפ אפ ביום שישי, אבל מכאן הנה אנחנו רואים שהוא הולך למטה, כשהמשקיעים בעצם מנערים את העוצמה החיובית, כי זה לא כולו שייך לשוק האמריקאי. ככה זה נפלא שסין הוריד את הריבית, זה נפלא שיש הבטחות ממריו דרגי, אבל עד שאנחנו כמשקיעים לא נראה תוספת משרות משמעותית בסין, עד שאנחנו לא נראה את גרמניה מוציאה 500 מיליארד דולר כדי לעודד את הכלכלה שלה, משהו שהממשלה של אנגלה מרקל לא נראה שמוכנה לעשות, צריכים להיות זהירים. אני לא רוצה לראות משקיעים שמתרגשים יותר מדי ומתחילים לשלם על המניות מחירים גבוהים, וזו הסיבה עוד פעם שאני השבוע לא מוכן לקחת מניה שבועית, לא ברמות המחירים האלו. זה גם הסיבה שאני אומר כדאי להתחיל לממש חלק מההחזקות שלנו. ואגב, מי שלא רוצה לממש חלק מההחזקות זה גם בסדר גמור, מימוש של חלק מההחזקות שלנו בתיק ההשקעות זה רק אם אנחנו משקיעים פעילים שיודעים לחזור. בסופו של דבר היתרון הגדול של המשקיע שהוא לא חשוף, הוא חשוף הרבה פחות לתנודתיות, כיוון שהוא מסתכל על הטווח הארוך, ולכן אם אתם חוששים שלא תדעו לחזור, כל המניות שאנחנו נמצאים הם בסדר, ואפשר גם להמשיך להחזיק אותם בכמות מלאה. אבל, כפי שאתם תראו בהמשך, של המפגש, חג ההודיה בחודש דצמבר, הם תקופה טובה לשוק המניות, וזו הסיבה שגם אנחנו רוצים להישאר עם חלק מהמניות שיש לנו, אבל לקחת רווחים על חלק מההשקעות שעליהם אנחנו עשינו רווחים משמעותיים לעבוד סביב פוזיציה. אני מזכיר שכעת לקראת, אני מציע שלקראת שבוע המסחר המקוצר הקרוב, אנחנו נפקח עין ראשית על ההתרחשויות בוושינגטון. נראה שהנשיא הדמוקרטי פעם נוספת נמצא בקרב מול הרפובליקנים. דרמות פוליטיות כאלו, אנחנו ראינו את ההתרחשויות שלהם בעבר, אנחנו גם ראינו את התוצאות שלהם, הן יכולות לגרום למחירות חיסול מכוערות, וזה גם יכול לקרות פעם נוספת. אז עם כל העזרות האלו בראש שלנו, בואו נסתכל על השבוע הקרוב ובמה כדאי להתמקד. אני עובר כאן לגרף הדיילי, ואנחנו טיפה נצביע על כמה מניות. ראשית כל יום שני, יש שתי מניות מעניינות, PANW, החברה שמתמחה באבטחת מידע באינטרנט, חברת פלו אלטו של ניר צוק שמתחרה בצ'ק פוינט, יש לנו גם את WDay, Workday, שתי מניות שאני מאוד מאוד אוהב, סיכרנו אותם במועדון המשקיעים. Workday, פעם האחרונה שדיברנו עליה הייתה ב-70 דולר, אבל שתי המניות האלה יקרות, אני אוהב את שתיהן ושתיהן יקרות. במחירים האלו, גם בחברות הטובות אין אפשרות להיכנס אליהם, צריך לחכות לתיקון ולעבור כרגע לעסקאות אחרות. אני מניח שיגיע הזמן ונוכל לחזור לדבר על החברות האלו. כרגע אין הזדמנות השקעה לא ב-PANW ולא ב-WDAY. יום שלישי, יוליט פאקארד, כולכם מכירים אותה, HPQ. והחברה הזו עושה דברים, הרבה דברים נכון, שאי אפשר אפילו להתחיל ולמנות אותם. זה באמת סיפור, הייתי אומר, על תפנית מדהימה, ומראה מה היכולת של הנהלה של כוכבים בתחום הניהול יכולה לעשות לחברה. זו מניה שאני אזכיר לכם, כבר קברו אותה, היא נתנה פה ירידות מאוד מאוד חדות במהלך כל שנת 2012, הגיעה כבר להסחר ברמה של 12 דולר, כבר כולם חשבו שהיא לפני פשיטת רגל, ואז הגיעה הנהלה חדשה ותפנית מאוד משמעותית בעסקים של החברה. שנת 2013 המניה עלתה ב-100%, שנת 2014 עד עכשיו יוליט פאקארד עלתה כבר ב-50%, אז גם כאן המחירים גבוהים, זו בהחלט מניה שצריכה להיות ברשימת המשאלות שלכם, אבל לא שום מניה שאפשר לקנות כרגע. ביום חמישי ושישי יפן הולכת לשחרר מספר נתונים כלכליים חשובים, הם הולכים להיות לא פחות מנוראים, את זה אנחנו כבר יודעים, קיבלנו לכך רמז בשבוע שעבר, אבל תזכרו פעם נוספת, החולשה של יפן, ואנחנו הולכים לראות נתונים חלשים מיפן לקראת סוף השבוע, זו לא החולשה של אמריקה, ולהפך, יכול להיות שדווקא הפער הזה, שלא תמיד מובן לכל המשקיעים, הולך ליצור לנו עוד הזדמנות עם גאפ ביום שישי, שעכשיו, אחרי השיעור שלנו היום, אתם תוכלו לנצל לטובתכם. אם אני מסכם, יש כעת דברים בצורה של חדשות, שנראים טוב מסין, נראים טוב מאירופה, לא להתרגש יותר על המידה, עד שלא נראה צעדים ממשיים שנעשים. שוק המניות האמריקאי מתעסק במניות אמריקאיות, לא במניות אירופאיות, תצמדו לזה, תצמדו למניות שאין להן חשיפה גדולה לזירה הגלובלית, תצמדו למה שעובד,
ותיזהרו מכל דבר אחר. אוקיי. בואו נראה אם יש שאלות. CSX, אמנון, חברת רכבות, חברת רכבות מעניינת, עם ביצועים נהדרים בעונת הדוחות האחרונה. הנה יום הדוחות שלה. החברה בעצם נהנית מהמשך ההתרחבות הכלכלית בארצות הברית, צריכה להקות את תחזיות האנליסטים, משם אגב היא רק הולכת למעלה. זו מניה שאנחנו ביום חמישי כבר נכנסנו אליה בתיק הסווינג של דוח האיתותים, זה תיק סווינג מהיר, שהמטרה שם להחזיק מניות בין יומיים לחמישה ימים. היא נתנה לנו רווח ראשון בעצם כבר בפתיחה של יום שישי, אז גם כאן ניצלנו את העליות ביום שישי, אבל לא משהו שאפשר להשקיע או להיכנס אליו עכשיו, זה הנה, זה כבר משהו שאנחנו בתיק הסווינג מימשנו ביום שישי. אילן כותב, אם אני יכול להתייחס למה שקרה היום בארץ, אז אילן, זה שייך לארץ, זה לא שייך אלינו, אוקיי? לא שייך למה שקורה בארצות הברית, ואנחנו נמצאים עוד פעם בארצות הברית. מאיר שואל לגבי SWKS, אוקיי, אז בואו נסתכל על SWKS. אגב, אני חושב שרוב האנשים שומעים אותי פה טוב, אז אם מישהו שומע לא טוב, אז פשוט ההמלצה שלי, לצאת החוצה ולהתחבר מחדש. לי לצערי כרגע אין לי משהו לעשות או שאני יכול לעשות, ונראה לי שהרוב שומעים אותי כן טוב. SWKS זו הייתה, נכון, זו הייתה אחת משתי המניות השבועיות בפייסבוק. כל שבוע אני מעלה שתי מניות בפייסבוק. היא עבדה טוב. הטריגר פה היה ב-63.39. יום שישי כבר הגיע כבר לכמעט $2. בוודאי שזה מקום לממש, וזהו, לא צריך להמשיך עליה. זו אגב מניה, מי שזוכר, אנחנו דיברנו עליה עוד בזמן שהאייפון 6 יצא, זו הייתה אחת המניות שדיברנו עליהן שיכולות ליהנות משחרור האייפון, והיא עשתה כבר תנועה מאוד יפה מאז שחרור האייפון, אבל אין לי יותר מזה מה להגיד. Skyworks זו יופי של חברה, אני מאוד אוהב אותה, לא יודע אם פה הייתי רוצה להיכנס דווקא להשקעה שם. אוקיי, בסדר גמור. בואו נמשיך הלאה. ואני רוצה אולי לדבר על, כן, קצת על סקטורים מתחילת השנה. בואו נדבר קצת על סקטורים מתחילת השנה, או אולי אתם יודעים משהו קצת על הסחורות מתחילת השנה. הנפילה במחירי הסחורות, ואנחנו דיברנו על זה גם בשבועות האחרונים, כרגע בגלל ביקושים חלשים לסחורות בסין בעיקר, אבל למעשה גם מכל שאר העולם, וזה בעצם צובע לנו תמונה ארוכה וכואבת. אז הנה יש לנו פה גרפים יחסיים, גרף שמציג את הביצועים היחסיים של מניות סחורות מאז 1998. כל גרף בעצם מראה לנו את הביצועים של אחד ממדדי ה-MSCI העולמיים עבור מספר קבוצות בתחום הסחורות, לעומת מדד MSCI המניות העולמי. אז יש לנו פה את הקו הירוק, המדד העולמי של מניות האנרגיה, באדום המדד העולמי של המתכות והמכרות, מכרות הכסף, מכרות הזהב, ובקו כחול המדד העולמי של מניות הסחורות. כפי שאפשר לראות, לאחר ריצה מסיבית מ-1998 עד סוף שנת 2010, שם יצרניות הסחורות בעצם מתחילות להרגיש בצורה משמעותית את הכאב לפרק זמן ארוך, והסקטורים שחשופים לסחורות רשמו ביצועי יתר בעצם מ-1998 ועד היום, אבל אפשר לראות הירידה מאוד מאוד חדה בשיפוע מאז 2010, למעשה שמוכיחה את ביצועי החסר שלהם מאז ועד היום יחסית למדד המניות העולמי הכללי. אחד הקורבנות של הגדולים של נפילה בביקושים ובמחירים עבור סחורות היא בורסת המניות של אוסטרליה, ה-ASX 200, ולאחר עלייה מאוד מאוד חדה מאז השפל של חודש אוקטובר, שסחרר גם את השוק האוסטרלי,
בזמנו הירידה החדה מהשיא השנתי לשפל שנתי הובילה את מדד המניות האוסטרלי גם לטריטוריה שלילית מתחילת השנה. פעם נוספת המניות האוסטרליות הצליחו לעמוד על שתי רגליים, אבל זה לא ארך זמן רב מדי לפני שהשוק האוסטרלי פעם נוספת נכנס לסחרור למטה, כאשר אנחנו כרגע רואים ירידות ב-11 מתוך 13 ימי המסחר האחרונים, וסיום שבוע פעם נוספת בטריטוריה שלילית מתחילת השנה. אז סקטור הסחורות זה מנוע מרכזי מאחורי החולשה בשוק האוסטרלי, כיוון שגם לסקטור הזה יש משקל גדול, משקל של 15% בכל 200 המניות שמרכיבות את המדד של ה-ASX. עכשיו, בהתחשב בעובדה שביום חמישי בלילה סין חתכה את הריבית, יכול להיות שזה מתחיל לעבוד כאן איזושהי נקודה של הזדמנות לשוק האוסטרלי, והיינו כבר ביום שישי שתי מניות אוסטרליות שנסחרות בבורסות ארצות הברית שזינקו למעלה, היינו פה את ריו טינטו שזינקה ביותר מ5% למעלה, ו-BHP שזו חברת BHP בילטון שגם זינקה ביותר מ4% בשוק האמריקאי, ככה שאפשר לצפות שה חולשה לפחות לעת עתה תיבלם בפתיחת השבוע באוסטרליה, ובמידה והקיצוץ הריבית בסין גם יהיה אפקטיבי בהמרצת הפעילות הכלכלית, אפשר לצפות שאוסטרליה וכל סקטור הסחורות ירוויח מכך, לפחות בטווח הקצר ירשום התאוששות, ולכן אפשר כאן לקחת איזושהי ספקולציה על מדד המניות האוסטרלי. איך אגב סוחרים על אוסטרליה? זה משהו שמי שנמצא איתי כאן במועדון יודע, איך לנו לצורך העניין יכולה להיות גישה בכלל לחשיפה למניות אוסטרליות. קודם כל, כמובן אפשר לקנות מניות כמו, אוסטרליות כמו BHP וכמו ריו, אבל אפשר להיחשף לכל ה-ASX 2000 על ידי רכישת תעודת הסל EWA. EWA, תעודת הסל אמריקאית, בארצות הברית, שעוקבת אחרי השוק האוסטרלי, תבחנו אותה, יכול להיות שאתם יכולים למצוא שמה רעיון מסחר לטווח קצר מעניין. עם פחות מ-30 ימי מסחר שנותרו עד לסוף השנה, 2014 מתקרבת במהירות לסיום, ולמרות ששוק המניות ראה עלייה בתנודתיות שלו, בייחוד במהלך חודש אוקטובר, הירידה החדה למטה, העלייה החדה לאחר מכן למעלה, עדיין מדובר בתנודתיות נמוכה מאוד, שנמצאת בקצה התחתון של טווח התנודתיות ההיסטורי. עכשיו, מה מאפיין סביבה של תנודתיות נמוכה? אנחנו מכירים את זה. עליות שערים, עליות שערים מיוצרות בצורה נהדרת בסביבה של תנודתיות נמוכה, וזו הסיבה גם שה-S&P נמצא על המסלול לרשום תשואה דו ספרתית גם בשנת 2014. הגרף שלפנינו למעשה מראה את התשואות מתחילת השנה של ה-S&P 500, הנה ה-S&P 500 בנר כחול, בר כחול סימנתי אותו, יחד עם 24 תעשיות שמרכיבות את ה-S&P. רק שתי קבוצות ברשימה, אגב, האנרגיה והרכב, נמצאות בטריטוריה שלילית מתחילת השנה, רושמות תשואות שליליות מתחילת השנה, וזה רק מצייר לנו פעם נוספת עד כמה השנה האחרונה הייתה טובה למשקיעים. אגב, מעניין לציין שרק 10 מתוך 24 קבוצות רושמות ביצועי יתר על מדד ה-S&P 500, החזקה ביותר זה הטכנולוגי הארדוור, חברות החומרה שרושמות ביצועים של 27.3%, יחד איתם הטרנספורטיישן, מניות התחבורה כמו פדקס, UPS, CSX, שגם רשמו תנועה מאוד מאוד חזקה השנה. אז אין ספק שאם הייתם בצד הנכון של הקבוצות המנצחות, יש סיכוי שלא רק עשיתם טוב כי כל השוק הלך למעלה, אלא עשיתם טוב מאוד. מכאן אני רוצה להמשיך מהר ולדבר עוד פעם על הנושא של העונתיות וכיצד השוק האמריקאי נסחר בשלב הזה בשנה. שבוע שעבר אנחנו ניתחנו את המניות הקמעונאיות ואנחנו ראינו איך המניות הקמעונאיות נסחרות לפני חג ההודיה ולאחר חג ההודיה. אני לא אחזור על זה, אבל אני רוצה כן להתמקד על דברים טיפה אחרים. אני רוצה הפעם לעבור לטווח זמנים קצר יותר ולדבר רק על השבוע הקרוב. השבוע הקרוב הוא שבוע חג ההודיה. ומלבד העובדה שהשבוע הזה קצר, ויש ככה איזשהו ניחוח של חג באוויר, בייחוד למי שנמצא עכשיו באמריקה, יש הרבה דברים מעבר לזה לאהוב בו. אם נלך אחורה, עד לשנת 1945, שימו לב שה-S&P רושם עליות של 0.64% בממוצע במהלך שבוע חג ההודיה,
עם תשואה חיובית כלשהי בשני שליש מהזמן. כך שזה שבוע מאוד שמאיר פנים לבורסה, אותו שבוע של חג ההודיה אליו אנחנו נכנסים. מכאן אגב גם בדקנו מה התשואה של שוק המניות מכאן עד לסוף השנה, מסוף חג ההודיה ועד לסוף השנה, וכאן מדובר בממוצע בעליות של 1.77% עם תשואה חיובית כלשהי ב-70% מהזמן. אז גם כאן נראה שיש עוד מקום לשוק המניות להמשיך ולעלות, אולי עם איזשהו גיהוק בטווח הקצר, אבל לאחר מכן אפשר עוד להמשיך ולעלות בחודש דצמבר. אנחנו גם יודעים שחודש דצמבר מסורתית גם הוא חודש טוב. אבל הלכנו ושאלנו גם שאלה אחרת. יש לנו כבר עליות של יותר מ-10% בכיס מתחילת השנה. וייתכן ואתם תאמרו, השוק כבר הקדים את עצמו, ולכן הנטייה העונתית החיובית בתקופה הזו, מה שאנחנו רואים בשנה רגילה, היא פחות סבירה, כיוון שכבר השוק עשה את שלו. השוק כבר נתן את התנועה. כפי שאפשר לראות בטבלת האנליזה שאנחנו בנינו, בשנה הבאה ה-S&P רושם 10% או יותר מתחילת השנה, והנה זה בדיוק הקטגוריה שמתאימה אלינו עכשיו שאנחנו נכנסים לשבוע חג ההודיה, ה-S&P דווקא רושם עליות של 0.74% במהלך השבוע, זה יותר מהעלייה הממוצעת בשנה רגילה. זאת אומרת שעצם העובדה שאנחנו כבר נמצאים בטריטוריה חיובית מאוד, תשואה של דו ספרתית, רק משביח את העליות. גם כאן מדובר על תשואה חיובית כלשהי בשני שליש מהזמן. משם אגב ה-S&P ממשיך גבוה יותר יחסית לשנה רגילה, עם עליות של 1.91%, וגם כאן תשואה חיובית ב-70% מהזמן. למרות ששבוע חג ההודיה הוא בדרך כלל חיובי בהיסטוריה, הנה כאן אנחנו מדברים על רצף ארוך מאוד של נתונים מ-1945 עד 2013, אם עכשיו נמקד את העין שלנו רק לשוק השורי הנוכחי, עכשיו פה מדובר באמת על סטטיסטיקה קצרה, כי אני לוקח רק את ה-5-6 השנים האחרונות וזהו, אבל אם אנחנו מתמקדים בשנים האלו, דווקא פה מ-2009 אנחנו לא רואים את העוצמה המסורתית. למעשה ה-S&P רושם בממוצע ירידה של 0.37% 0.37% במהלך שבוע חג ההודיה, עם תשואה חיובית כלשהי ב-60% מהזמן, זה רק בשוק השורי האחרון. למעשה יום שישי שלאחר חג ההודיה הוא גם חלש באופן מיוחד, ואנחנו יכולים לראות את הנתונים כאן בחלק התחתון של השקופית, הנה פריידי, יום שישי, רושם ירידה ממוצעת של 0.3% עם תשואה חיובית כלשהי רק פעם אחת, רק פעם אחת אנחנו קיבלנו מאז 2009 תשואה חיובית, אבל לא צריך לחשוש, דווקא בשוק השורי הנוכחי המשקיעים מקבלים פה פיצוי על חג ההודיה, ואותו פיצוי מגיע עם מה שקורה לאחר חג ההודיה ועד לסוף השנה. ה-S&P רושם עלייה בכל שנה מאז 2009 עד סוף השנה, עם עלייה ממוצעת, שימו לב, של 4%, הרבה מעבר לממוצע השנתי של 1.77%, הרבה מעבר לממוצע האופייני, ולמעשה הפעם האחרונה שבה ה-S&P בכלל רשם ירידות מסיום שבוע חג ההודיה ועד לסוף השנה, היה רק בשנת 2005. אוקיי, אז חברים, פה אנחנו מסיימים את מועדון המשקיעים לשבוע הקרוב, אני מקווה שאני מצייד אתכם עם מידע, עם רעיונות השקעה, רעיונות מסחר, טכניקות לימודיות, טכניקות מסחר, שיכולות לעזור לכם בכל יום של מסחר, תודה רבה לכולכם על ההשתתפות, אני מאחל לכולכם, מסחר מוצלח בשבוע הקרוב, חג הודיה שמח, קצת מנוחה מהמשחק, קצת מנוחה מהשעות, סוף שבוע ככה ארוך לפנינו, ואנחנו כולנו ניפגש באותו המקום, באותה שעה, בשבוע הבא. לילה טוב לכולם.